ברוכים הבאים להרצאה על OpenSSL עם גוי, עם ממשק גרפי. אנחנו נתקין OpenSSL, אנחנו נעשה תעודה דיגיטלית ל-CA, אנחנו נעשה שרת IS עם תעודה דיגיטלית. ולמה OpenSSL? כי אנחנו לא רוצים להתקין שרת CA. אנחנו לא רוצים שיהיה לנו שרת CA, כי יש לנו רק תחנת עבודה אחת שצריכה, לדוגמה למתכנת, צריך שיהיה לו אתר IIS, או שאני רוצה IIS מקומי. אני לא רוצה עכשיו להתקין שרת 2008 או 2012 או 2016. לא רוצה להתקין שרת עכשיו, להתקין CA רק בשביל להנפיק כולה תעודה אחת. אז אני רוצה תוכנה קטנה שיודעת להנפיק לי תעודות בלי שום התקנות, מה שנקרא, בלי שום שרתים. אז יש לי פה Windows 10, ו-Windows 10 רגיל, אתם רואים, יש לי פה. אני פותח גוגל וכותב OpenSSL GUI, כן? OpenSSL זאת ספרייה מוכנה, זה library מוכן, שבעצם יודע לייצר תעודה דיגיטלית, בלי שקליינט מבקש, שרת עונה, בלי שרת, בלי כלום, תוכנה קטנה שיודעת לייצר לי תעודות דיגיטליות. אני בינתיים מוריד את ה-OpenSSL הזה, את הגוי. עכשיו שימו לב, בגוי הזה זה תוכנה חינמית, או אין לנו ווינרר, בואו נתקין 7-Zip גם 7-Zip. עכשיו הבעיה שלה שהיא קצת ישנה וצריך להתקן את את ה-OpenSSL EXE, קבצי EXE שהיא משתמשת בהם, אוקיי? אז את זה אנחנו עוד מעט נעשה. בואו נתקין שנייה 7-Zip. יופי, התקנו 7-Zip כדי שיוכל לפתוח לנו את הרר. נפתח את הרר הזה, בואו נעשה, נפתח אותו. יפה מאוד. עכשיו הלאה, שימו לב מה כתוב לנו פה בהוראות, ותכף אנחנו נבין למה זה חשוב, שצריך לחדש את ה-OpenSSL.exe. תסתכלו פה בהערות, הוא כתב But needs to update last version of OpenSSL.exe. מה זה אומר? שהעטיפה הגרפית הזאת משתמשת בקבצי OpenSSL מקוריים, כן? שזה CMD. אנחנו, יש לנו סרט נפרד איך להשתמש בזה ב-CMD. אז אנחנו צריכים לעדכן את זה. אז קודם כל בואו נעביר את זה לקונן C, שיהיה לנו ככה יותר קל. בסקיוריטי נוסיף לזה everyone full control, שיהיה לנו יותר קל, כי עוד מעט התוכנה תצטרך לכתוב את זה לשם. יפה מאוד. עכשיו שימו לב מה זה התוכנה הזאת. התוכנה הזאת זה עטיפה גרפית סביב OpenSSL המקורי. זה OpenSSL המקורי עם קבצי EXE שלו, אוקיי? יפה מאוד. עוד מעט אנחנו נראה מה הבעיה ולמה צריך לעשות עדכון. עכשיו בואו נעשה סטאפ ונריץ את התוכנה. הוא אומר, תראה, אין לך .NET 3.5, האם צריך להתקין את זה? אני אומר לו, יאללה, תתקין לי .NET 3.5, כי זה .NET 2.3.5, כבר בווינדוס 10 מגיע .NET 4 מותקן, ו-5 ו-4, אבל 2.3 לא מגיעים. למעשה .NET 3, 3.5 ו-2 זה אותה גרסה עם עדכונים. בינתיים אני רוצה להוריד OpenSSL בלי גוי, את ה-OpenSSL המקורי. אני רוצה להוריד אותו, אבל אני רוצה אותו לווינדוס כבר, מקומפל לווינדוס. בוא נמצא משהו מקומפל לווינדוס. יש לנו פה כל מיני גרסאות מקומפלות. הנה בינריס. הנה, אז זה בחור שפעם הורדתי ממנו והכל היה בסדר. יפה מאוד. בוא נוריד 1.0.2
אינסטולר 16 מגה בייט. נכון, 1.02 אינסטולר. בוא נוריד את זה. בינתיים הוא מתקין לי, אתם רואים, דוטנט 3.5, זה לא סתם שאני יושב פה ולא עושה כלום. אני כבר בדקתי את הקובץ הזה, אני מכיר את הקובץ הזה, תכף אנחנו נראה. כל קובץ XC שאתם מורידים מהאינטרנט, תיכנסו לטוטל וירוס, ותבדקו שאין בהם וירוסים. אוקיי, תמיד נכנסים לטוטל וירוס ובודקים שבקובץ אין וירוסים. זה מוגבל בגודל, זה לא כל גודל שתרצו. אני כבר מכיר את הקובץ הזה, אבל בואו נראה בכל מקרה שאתם תדעו. אתם רואים 0 מתוך 56 וזהו. ואתם יכולים לראות פה ממש את הדוחות, כל האנטיווירוסים שבדקו את הקובץ הספציפי הזה ואמרו שהוא בסדר. יש פה את כל האנטיווירוסים הידועים, מאוד חשוב לעשות את זה, שלא תקבלו איזה וירוס. טוב, אנחנו נתקין אותו. Next. אנחנו מתקינים אותו לתוך, נניח, OpenSSL 32 ביט. למה 32 ביט? לא לקחנו 64 ביט. טוב, לא חשוב, אני חושב שזה יהיה בסדר גם 32 ביט. זה לא באמת משנה. טוב, קופי, בוא נעשה את זה לתיקיית בין. אז יש לנו עכשיו ככה, יש לנו עכשיו SSL, הנה יש לנו את ה-SSL הזה, שזה ה-SSL הגרסה האחרונה, שהיא 1.0.2, ויש לנו את ה-SSL הזה שהיה חלק מהתקנה. בינתיים אנחנו עושים רק התקנה, מי שנבהל שלא יבהל, אנחנו עושים רק התקנה בינתיים. הנה, הוא רק מתקין. בואו תראו, זה OpenSSL שהתקנו, זה רק ה-Libraries וקובץ OpenSSL בגרסה ה-CMD שלו. כן? זה סתם גרסה האחרונה של OpenSSL, הנה אנחנו יכולים להריץ אותה ולהריץ כל מיני פקודות, ואנחנו רואים את זה בסרט נפרד בדיוק מה זה הפקודות. לדוגמה, CA, אפשר לחתום על התעודה, לייצר תעודה דיגיטלית, לייצר מפתחות, פרייבט קי, לייצר בעצם מפתח. יש פה עוד הרבה אפשרויות שאנחנו נשתמש בהן, אבל אנחנו לא רוצים עכשיו להשתמש בזה. אנחנו לא רוצים עכשיו בקומנד ליין, אנחנו רוצים את העטיפה הגרפית סביב הפקודות האלו. העטיפה הגרפית זה בדיוק מה שאנחנו מורידים מהאתר. אז זהו. זה מה שאנחנו מורידים מאתר של מאתר שזה OpenSSL בגוי שלו. טוב, בואו נראה מה קורה שם עם ההתקנה. הבנתם? אז יש את הגרסה האחרונה הרגילה ויש את הגרסה הגרפית שעוטפת ופשוט מריצה במקומנו פקודות. אוקיי? מה שאנחנו נצטרך אחרי התקנה זה להכניס את הקבצי XC החדשים לתוך העטיפה הגרפית. היא פשוט מנצלת את אותם קבצי XC, פשוט רושמת במקומנו את הפקודות. בוא ניתן לו לסיים את ההתקנה. הנה הוא מסיים את ההתקנה. והנה אנחנו רואים אחרי ההתקנה מופיעה התוכנה. ויש לנו פה אופציות, תכף אנחנו הולכים לעבור על כל האופציות ולהבין מה הם. האופציה הראשונה זה לייצר private key.
כן? אנחנו רוצים פשוט לייצר פרייבט קי. בואו נייצר איזשהו פרייבט קי. האופציה השנייה, זה בעצם לייצר פאבליק קי לפרייבט קי. זאת אומרת, פה אני מייצר את הפרייבט קי. נניח אני אומר לו סרט אחד, מקף, פרייבט קי. אוקיי? נקודה פם. זה סיומת, זה טייפ שנקרא פם, סוג פם. הוא אומר איפה לשמור, בוא נגיד לו לשמור על, על שולחן עבודה, נקרא לתיקייה טסט. אוקיי? יפה מאוד. אז אנחנו בתוך הטסט, בואו אנחנו בתוך הטסט נהיה, ואתם תראו איך הוא מייצר לי, איך הוא בתוך הטסט ייצר לי בעצם קבצים. איך הוא ייצר לי קבצים. הלאה, אז הוא שואל אותי מה השם של הקובץ שאתה רוצה שיהיה, איפה לשים אותו, מה הסיסמה, הפרייבט קי מוגן בסיסמה, כדי שהם יגנבו לי את הקובץ, לא יוכלו להשתמש בו, כי הוא בעצמו יהיה מוצפן, פרייבט קי יהיה מוצפן עם הסיסמה שרק אני יודע. זה בא להגן נגד גניבה של קובץ. ומה אורך המפתח? ככל שהמפתח ארוך יותר, ככה ההגנה יותר טובה. מעל 2048 זה כבר מקשה על המעבד, רצוי לא לעשות את זה. אז פה אנחנו מייצרים private key. עכשיו, אחרי שאנחנו נייצר private key, אנחנו, עוד שנייה נעשה את זה, האופציה הבאה תהיה לקחת את הקי הזה, כן? ובעצם לעשות public key, אוקיי? לייצר את ה-public key שמתאים ל-private key. זאת אומרת לייצר public key, החלק הזה מייצר לי public key. שימו לב, ה-public key הוא לא חתום על ידי אף אחד, הוא פשוט מייצר לי public key, זה מייצר private key וזה public key. שימו לב, כשהוא אומר CA key הוא מתכוון ל-private key, כשהוא אומר certificate הוא מתכוון ל-public, לחלק של ה-public. ואותו דבר, אני אומר לו מה המפתח, איפה לשמור, מה השם של ה-public key, ומה הסיסמה ל-private שעשינו לפני כן. הלאה. Sign CSR, זה לחתום על בקשה. ב-Create CSR יוצרים בקשה, ב-Sign חותמים. מה זאת אומרת? אנחנו יוצרים בקשה לחתימה, אחרי שיש לנו public key ו-private key, נניח של CA, או public key ו-private key, נניח של... שרת ווב, לא משנה מה, יש לנו שרת ווב עם public key ו-private key, אנחנו יכולים לבקש מ-CA לחתום עליו. אוקיי? כשיש לנו זוג מפתחות אפשר לבקש חתימה. CSR זה בקשה לחתימה. אני אומר מה השם של הבקשה, איפה לשמור את קובץ של הבקשה, מה ה-private key לבקשה, אני, כשאני רוצה לייצר בקשה אני חייב לתת לו private key, ונותן לו את הסיסמה ל-private key. זה למעשה יוצר מתוך הפרייבט קי של מפתחות, של מפתח, בקשה לחתימה. אחרי שיש לי בקשה לחתימה, אני עובר לכובע של CA. ברגע שאני עובר לכובע של CA, אני מקבל את הבקשה, אני מקבל את הפרייבט קי של ה-CA, כי CA חותם עם הפרייבט קי שלו. זה הפאבליק קי של ה-CA, כן? כי הוא מצרף את הפאבליק קי לחתימה הסופית שלו, אוקיי? זאת אומרת, בשביל לחתום הוא צריך את הפרייבט קי, ופאבליק קי מצורף לתעודה. למעלה זה הבקשה. זה השם של הקובץ שהוא פולט בסוף, למעשה זה אותה תעודת פאבליק רק חתומה. זה אותו פאבליק קי רק חתום דיגיטלית, ו... זה השם של התעודה, זה השימוש שלה, אם זה סרבר או קליינט, איפה לשמור אותה, ומה הסיסמה של הפרייבט קי של ה-CA. אוקיי? אז יש לנו פה תעודה חתומה, ואחרי זה אנחנו הולכים ל-util ומחברים אותה ביחד, כדי שפאבליק קי ופרייבט קי יהיו ביחד, בתוך קובץ אחד, שנוכל לייבא אותו לתוך Windows.